היי, אני עדי קרויצר מהתיאטרון של עדי, אני שחקנית ומדריכת תיאטרון, עובדת עם מגוון של גילאים. אני שמחה לתת לכם איזושהי מתנה קטנה ממני ככה שיכולה לדעתי להיות שימושית מאוד, במיוחד בימים האלה שיש לכם מלא זמן ביחד בתוך הבית עם האהובים שלכם, ילדים, בני זוג, אחים, אחיות. ככה כמה תרגילים לדוגמה שהם יכולים לעשות אותם בעצם בבית. באופן עצמאי, ללא הנחיה מיוחדת, לגמרי תרגילים שזמינים ככה ולא דורשים אמצעים מיוחדים או התארגנות מיוחדת כלל. תרגילים שכל אחד יכול לקחת בהם חלק והכי חשוב, ליהנות. אז קודם כל חשוב לי להגיד שהתרגילים שאני נותנת אותם כדוגמה הם תרגילים שמתאימים ממש למגוון גילאים. זאת אומרת, אתם יכולים לעשות אותם גם עם ילדים צעירים, גם עם ילדים גדולים, גם כמבוגרים לחלוטין. ומה שכיף זה גם שאפשר לעשות את זה בהרכב משפחתי, מה שנקרא בתוך קבוצה רב גילאית. אז התרגיל הראשון שאני רוצה לתת כדוגמה הוא תרגיל שעובד בזוגות. אפשר לעשות אותו, בעצם לתרגל אותו כזוג, ואפשר לתרגל אותו כמה זוגות, תלוי כמה אתם שם בבית. התרגיל נקרא תרגיל מראה. יש לו כל מיני ככה ורסיות, ואנחנו נתחיל מהבסיסית ביותר, שזה פשוט שני אנשים שעומדים אחד מול השני. אחד בעצם מוביל איזושהי תנועה, והבן זוג משקף כמראה. זה יכול להתחיל ממש מתנועות פשוטות, החל מלהרים את היד, להזיז אותה הצידה, לא משנה. הפרטנר הכי חשוב זה שפשוט יעקוב ויעשה בדיוק את אותה תנועה. זה נשמע פשוט, אולי אפילו פשוט מדי, אבל אתם תראו שכשאתם תיכנסו לתרגיל ותעקבו ממש אחרי התנועות, אגב, מומלץ לעשות תנועות איטיות כדי שיתאפשר לכם לעקוב בצורה ככה מדויקת ולהיות מאוד מסונכרנים אחד עם השני, ואתם תשימו לב איך הריכוז מאפשר לכם איזושהי תקשורת מסוג אחר, תקשורת שלא מתאפשרת לנו ביום יום, תקשורת שלא תלויה במילים. וזה מעניין, זה מרתק, כיף לעשות את זה עם הילדים, כיף לראות את הילדים עושים את זה ביניהם, אז ממליצה ממש. אפשר כמובן אחר כך להתחלף, מי שהיה המראה הופך להיות זה שמוביל את התנועה, ומי שהוביל את התנועה קודם משקף כמראה. ואפשר גם לקחת את זה לשלב השלישי, ובעצם לעמוד אחד מול השני ולייצר תנועה ביחד. זאת אומרת, להיות גם מראה וגם מוביל תנועה. אפשר להוסיף לזה מוזיקה, וזה ככה ממש מאפשר לנו לצלול לתוך סוג של ריקוד משותף, וזו חוויה. אז תרגיל מהנה, פשוט ביותר, ממליצה. התרגיל השני הוא תרגיל שנקרא, יש לו כמה שמות, קוראים לו משחק הפסלים, נקרא תרגיל הפריזים, אני אוהבת לקרוא לו פריזים, ככה בשמו המקורי, מבחינתי לפחות. זה תרגיל שאנחנו עובדים עם מוזיקה, רצוי מוזיקה בקצב גבוה שככה מרימה את האנרגיות ומשמחת אותנו. כל זמן שהמוזיקה עובדת, אנחנו בתנועה, אנחנו רוקדים, קופצים, זזים, תנועה חופשית בחלל. יש מישהו שצריך להיות אחראי על המוזיקה, ברגע שהוא בוחר לעצור אותה ולהגיד את המילה פריז, אנחנו ממש קופאים במקום. החוכמה היא לקפוא במקום בלי לתכנן את הזווית שבה נעצרנו, בלי לעשות עוד איזושהי תנועה רק כדי לייצב אותנו לככה מצב נוח יותר, אלא ממש לקפוא במקום ברגע שהמוזיקה נעצרה ונאמרה המילה פריז. זאת אומרת, תאתגרו את עצמכם בזה. הפסלים יכולים בהחלט לצאת מאוד מצחיקים, מאוד לא נוחים, מה שהופך את זה למאתגר ומעניין. את המשחק הזה אפשר לשחק כמה דקות, בכמה שלבים, אפשר להוסיף ככה להכניס קצת עניין עם פריז בדמויות מסוימות, בתנוחות מסוימות, להרים את היד, להוריד את היד, על רגל אחת, עיניים עצומות, פריז של אריה שואג, פריז של מלפפון חמוץ בתוך צנצנת חמוצים, מה שבא לכם, תזרמו עם הדמיון. התרגיל השלישי הוא תרגיל שהוא בדרך כלל ככה מתאפשר בגילאים קצת יותר גדולים, לפחות גילאים של בית ספר. בחלק מהמצבים שלו, זאת אומרת אפשר גם לעשות אותו לגילאים צעירים יותר, אני אסביר ואתם ככה תזרמו ותחליטו אצלכם למי הוא מתאים ואיך. זה תרגיל של דו-שיח בין שני אנשים, דיאלוג. הדיאלוג בעצם עובד לפי חוקיות מסוימת.
אם אני והפרטנר שלי כרגע מקיימים את הדיאלוג, אני אתחיל משפט ראשון בדיאלוג הזה שמתחיל באות א', הפרטנר שלי יגיב אליי במשפט שמתחיל באות ב', אני אענה לו במשפט שמתחיל בג' וכן הלאה. אפשר לעשות את כל א' ב', אפשר לעצור באמצע ולהחליף עם זוג אחר, אפשר באמת ככה לשחק עם זה. לא לחשוב יותר מדי, להגיד את המילה הראשונה שעולה לכם, זה מצחיק, זה כיף. זהו, זה ככה בתור התחלה. אני אשמח ממש שתספרו לי, תשתפו אותי איך הלך לכם. אני מאחלת לכם המשך שהייה נעימה ומענה בבית, וככה המון זמן איכות, כיף ומחבר. תודה שהייתם איתי. ביי!